אני רוצה שתרגישו את התדרים האלה דרך המהות הגבוהה של הנשמה, של כל אחד ואחת מכם שנמצאים כאן והגיעו לחוות את הלב. אני מעריכה כל אחד ואחת מכם. אני מאוד מתרגשת. כמו שאמרתי, אם הייתי מפסיקה להתרגש, הייתי מפסיקה לעשות את הדברים האלה. אבל זה לא עובר, זה מחמיר, אני רק מודיעה. כן, זה גרר פרצי בכי בימים האחרונים, ואקסטרה אמוציות ואקסטרה רגשות, וכך אני עושה מוזיקה. אם הרגש לא יעבוד, אין לי מה לעשות מוזיקה, או ללמד, או לדבר איתכם בכלל. כי הנשמה שלכם שומעת את הנשמה שלי, ואני שומעת את הנשמה שלכם. כולכם ילדי אורות. ברבדים גבוהים של נשמה, כולנו ילדים, גם אני ילדה. הנה אבא שלי יושב כאן, צרפתי הרדקור, ורציתי להגיד לך תודה אבוש, שגידלת אותי לראות טוב בכל דבר ובכל בן אדם, אז רציתי להגיד לך תודה על זה. ניסינו לדבר איתם בשפה שלנו, אבל אף אחד לא הבין, זה ג'יבריש. הסתכלו עלינו בתור, מה את רוצה ממני? לא, אבל יש נשמות ויש אנרגיות, כאילו אתם לא רואים את האנרגיה שנמצאת כאן עכשיו, זה הפך אותי מיידית לחריגה, ואני רואה את זה גם על הילדים שלי, הם לא יודעים לתקשר עם העולם, ואני רואה את הנקודה הזאת בכל אחד ואחת מכם, שהרבה פעמים אתם רוצים לבטא את הנשמה, אבל משהו נתקע, אתם לא מצליחים, כי העולם לא מצליח להבין. אתם יודעים מה הוא כן מצליח להבין? בלי מילים. רק את הלב שלכם שמרגיש ואוהב. אז אני היום עושה את זה עבור כל הנשמות וכל הילדים שנמצאים כאן וכל אלה שתכף מצטרפים לחוויה הלא רגילה הזאת. יש לנו אורחים מאוד מאוד מיוחדים כאן שהגיעו מחול גם, ואני כל כך מעריכה ומתרגשת על כל אחד ואחת הרים את עצמו מחוץ לבית, מחוץ למרחב המוגן והפרטי שלו והגיע לכאן. אז אני אעשה לכם היום את ליירה, שזה תדר שבפני עצמו ירד באותו הרגע עם המלודיה, עם המילים. אתם לא צריכים להבין את הכל, למרות שעשיתי כתוביות, אתם תבינו דרך התחושה את המסע של הנשמה, והמסע הזה מביא אתכם למקום הפנימי בו אתם רואים את עצמכם. אני לא מבקשת שתראו אף אחד מבחוץ. מבחוץ כולם עושים את זה נהדר. אתה ואת ואתם והוא השם והיא השמה. תשאירו את זה רגע, כי זה לא נגמר. באנו לתקן, וכולנו נחזיק פה תדר מאוד מאוד חיובי וטוב של אהבה ללא תנאי. כי היום הוא יום מאוד מאוד מיוחד לתדר מאוד ייחודי שמגיע לכאן דרך אותה המוזיקה ודרך הלב שלכם, וכולכם תחזיקו את המרחב הזה בתוך עצמכם, אוקיי? לא לזלוג אנרגטית, זה לא נעים מניסיון אישי. פשוט תיצרו לעצמכם את המרחב הפנימי בו אתם שומעים את הנשמה. אוקיי? אז דוד, ליירה, בואו נעשה את זה. תתכנסו פנימה ותרגישו.
תודה לכם. זה ה-ADHD, תודה דוד. יש לי בן דוד שתמיד מזכיר לי. אז ככה יש לי פה את הילדה המיוחדת שלי שמאוד מתרגשת ומתלהבת. שלום חמודה שלי. אנחנו בתוך המהות שלנו, אני רציתי להעביר לכם כמה מסרים היום. כמה מסרים ממש בקטנה. כי אנחנו היום נעשה את זה קצר, לא ארוך, לא מותחים כמו מסטיק. ומי שרוצה לצאת לשירותים או לשתות משהו יכול גם באמצע, זה בסדר. אין אצלי דבר כזה להיעלב, לא בלקסיקון. בין היתר לא קינה, לא להיעלב. אין את זה. אוקיי? אז תרגישו חופשי לצאת, לשתות, להתאוורר. אם בא לכם באמצע, אבל אנחנו נעשה את זה בחתיכה אחת. המהות הגבוהה שלכם כאן בעולם הזה הביאה לפה רשת של תדרים. התדרים האלה עוברים שיבוש אותות בזמן האחרון. אני נסעתי לשסטה למשימה מאוד ספציפית, קיבלתי קריאה, נסעתי לארץ לא מוכרת, לבד, לא שאלתי שאלות, לא חשבתי על שום דבר, קיבלתי הנחיה להגיע לקליפורניה, למקום שהוא תדרית מאוד מאוד חזק, ולהביא את התפילות שלכם לשם. לא שאלתי פעמיים, כתבתי לכם את זה, תרשמו לי את התפילות שלכם, אני נוסעת לשם, להגיש את הבקשות שלכם, את התפילות שלכם למקום שהוא חזק תדרית. כשהגעתי למקום הזה, אני הבטחתי שאני יאמר לכם מה קורה כאן. במקום הזה כאן, העולם עובר פירוק אגו. איזה קשה זה, כי אנחנו בגוף אגואי, אנחנו בגוף אדם. להגיד, הגוף הזה לא חשוב, אני רק נשמה, אני רק אור ואהבה, זה לא עובד ככה. זה מישהו בקליק יסיים את העניין ויעביר את הנשמה לגוף אחר. אנחנו בגוף פיזי, בתלת מימד, עם תודעה רב מימדית, כל אחד ממכם מאוד מאוד חזק מבחינת הלב. ומה שקורה עכשיו, אתם שמים לב, מלחמות, בלגן, כאבים, עניינים, הגוף לא יכול לעמוד בזה. תראו מה קרה לכם בתקופה האחרונה של מיחושים וכבדות ועייפות, ואתם לא מצליחים להבין מה קורה כאן. מה שאני מונחת לומר לכם זה שהגוף הפיזי שלכם עובר כרגע שדרוג תדרים, והיום יש איזשהו שער פתוח, ספציפית היום. יכולתי לבחור 11-1, יכולתי לבחור מספר כמו שאומרים סקסי, אבל זה לא. זה החלק של השמונה שהוא האינסופי בתוך ההתחלה העולמית. אני בחיים שלי עוברת אתגרים מאוד מעניינים עם הילדים שלי. ביומיום מי שנמצא איתנו רק כמה שעות, לא צריך יותר, אתם יודעים, אתם אומרים, כן, אתם עומדים שם ואתם מדברים, אבל לאף אחד אין באמת מושג. ענייני בריאות שאני עוברת ועניינים מאתגרים עם הילדים המקסימים שלי, שהם כל אחד ואחד מהם ילד אורות, קסם, טהור מהלך, ואני מזהה את כל הדבר הזה בכם. העולם לא מבין אתכם, אבל גם אתם לא מבינים אותו. ואני קיבלתי הנחיה לגשר בישמה, וגם אני אמרתי מי יגשר? צריכה שינחיתו אותי על הקרקע. היא אומר לי, המימד הזה זה מימד 3, את צריכה רגע שנייה לנוח, 3 לפנות בוקר, הגוף צריך לישון, אבל אני לא עייפה. אין הבדל בין המימדים. הילדים החדשים הביאו עיגון חדש רגשי. תראו איזה קשה זה לילדים בתקופה האחרונה לחוות רגשות, מתפוצצים, קשה להם, קשה בבית ספר, האכילה השתנתה לכולם כמעט. וכאן אני אעשה לכם הפעלה מאוד מעניינת מבחינת כי תראו כמה עיכובים, ככה קרה לי גם בכנס נשים. אז אנחנו פותחים רגע את כל העיכובים של כל מי שיתעכב מלהגיע. מי שצריך להיות פה יהיה כאן, מי שצריך לחוות את הדבר הזה יחווה. וכאן אנחנו מתמסרים לתוך אותה הוויה של אותו המקום. מימד הזמן מתחיל להתפוגג, אין לו אחיזה יותר. אתם מתחילים שבוע והנה עוד פעם מתחילים שבוע, אתם לא יודעים מה קרה בטווח ביניהם, משהו נעלם, משהו מתפספס לכם. אתם מדברים עם אנשים אבל אף אחד לא שומע, לא מצליחים להבין מה אתם מנסים להסביר. זה קורה גם בתוך המשפחה, ואתם מבינים כבר שהמימד הזה מעגן משהו חדש שהוא מעבר לתבנית השכלית.
אז אני יכולה לדבר איתכם רק דרך המהות של הנשמה, לא מעבר. ופה מעבר להתרגשות שלי שהיום היא אקסטרה, כי אמרתי אני עשיתי את זה כבר פעמיים, קטן עליי, מה זה לא? איזה קטן ואיזה נעליים. זאת אחריות, ואני מבקשת להיות כלי נקי, צינור נקי, להעביר את התדרים ואת המידע בדיוק כמו שהוא, ללא לכלוכי מדרגות. כל אחד ייקח את האינפורמציה ואת הרבדים האלה למקום שלו, ואם לא, אתם יכולים לזרוק את זה לפח, זה בסדר גמור. אמרתי לכם, בסקטור לא נעלב, זה לא שם. תיקחו למקום שלכם איך אנחנו הופכים את המקום הזה של הבית למקום טוב יותר. לא לדבר אחד על השני מאחורי הגב, לא לפגוע אחד בשני, כי זה מרים מישהו אחר. אני עברתי כמה לינצ'ים בתקופה האחרונה, אחד מהם גדול מאוד, שפירק אותי, וכאן אמרתי אני אעזור את כל האומץ לעשות את הדבר הזה, כי מי אני בכלל? רק אור בתוך גוף שמנסה בסופו של דבר לאהוב את כולם ללא תנאי. זה כל מה שאני יכולה לעשות כאן, לא מעבר. אין בי שום דבר מיוחד, והלב שלי אוהב אתכם. אני לא מצליחה אפילו למנן את זה, זה לא שם. אתם שולחים לי הודעות, אני קוראת את כל ההודעות שלכם דרך התדרים שלכם, דרך הלב. משתדלת לענות לכולם ללא הבדלים, ואם זה יהווה לכם איזושהי השראה לעשות את זה לאנשים שבסביבה שלכם, זה מדהים, כי האלוהות המקורית הגיעה לפה כדי שנהיה טובים אחד לשני, לא נריב אחד עם השני. זה קל זה, לא להיות פרייר, לא לוותר, לא לצאת נמושה כמו שאומרים. המילה האחרונה, שמישהו אחר יהיה המילה האחרונה. זה כמו שבדרך מישהו צופר לי, רוצה לעקוף, אבל יש פקק, תעקוף נשמה. ככה או ככה, אני אעמוד מאחוריך בחצי שעה הזאת שאנחנו בפקק, הכל טוב. המקום פה מאבד סבלנות, ואם כל אחד מכם הוא נציג של אותה האלוהות, של אותו תדר נקי, אתם כבר באופן אוטומטי מסדרים רדיוס מאוד מאוד רחב של איזושהי שלווה תדרית. הכאוס הזה כי אתם מספחים, כולם בלחץ, אז זה נוגע. כולם בלחץ זה בסדר. תיצרו לכם מרחב של הגנה מוגן, שבו אתם תהיו בסדר בתוך המרחב שלכם. זה מה שאני עושה. זאת שלפעמים בבית אצלי כאוס, ועדיין יש איזשהו מרחב מוגן. אז אנחנו נעבור ל-741 סיריוס. מי שמכיר את הטרק הזה יכול לעמוד. זה הפעלה בעמידה, ואתם תרגישו את התדרים זורמים לכם ישירות מהמקור העליון ישירות אל הגוף שלכם. אתם אנטנה, אוקיי? אנחנו אנטנה, נרצה או לא, אנחנו אנטנה, או שאנחנו נקלוט, יחסר שאנחנו נקלוט טוב. אז כרגע אנחנו נקלוט טוב, ואנחנו, אם תבחרו בכך, אתם לא חייבים, אתם יכולים לשבת רגל על רגל ולהתרווח בכיסא, אבל התלמידים שלי, עשיתם שמח אצלי בבית, אז אתם יכולים להרגיש את זה. בואו נפעיל את השמחה האמיתית מהנשמה.
איזה אלופים, איזה אלופים, איזה אלופים. אני מזמינה לכאן את ברברה, המהממת שלי, המלאכית, שתבוא, אני אשב לידך, שתבוא ותגיד כמה מילים על הדברים שהיא עושה שהם קסם, קסם חיים שלי, אני אוהבת אותך. אז חלק מכם מכיר אותי כבר, מכירים אותי כבר, ושמי ברברה, ואני במקור אני פיזיותרפיסטית ומטפלת גוף ונפש, ולפני 17 שנים הגיעה אליי מטופלת שהיא סבלה מהקרינה, ואז עשיתי חיפוש איך אני יכולה לעזור לה, וככה הגעתי לדוקטור וילהלם רייך. אני רוצה רק, אפשר דוד? שדוקטור וילהלם רייך הוא היה תלמיד של פרויד, והוא חקר במיוחד את התאים הסרטנים, והוא עשה צילום של קירליאן, אז לא היה צילום הילה, אתם תראו אחר כך גם צילום של הילה, והוא ראה בצילום קירליאן שתאים שהם בריאים, הם מקרינים איזשהו אור, אנרגיית חיים, ותאים שהם חולים זה מאוד חלש או בכלל לא. ואז הוא אמר, אני רוצה להגיע לשילוב של חומרים שמייצר אותה אנרגיות החיים. באמת ב-1939 הגיעו לשילוב של חומרים שמייצר את האנרגיות החיים דרך ריאקציה פיזיקלית, דרך מתכות וחומר אורגני ומוליך. אני מדברת בדרך כלל מעל שלה, אבל אני רוצה לשמור את זה קצר. ואז הוא בנה תאים כאלו שאנשים שהיו חולים, בהתחלה זה היה חולי סרטן, אחר כך כל מיני חולים, והוא ראה שאנשים שקיבלו את האנרגיות האורגון מוקרן, הגוף מתחיל לרפא את עצמו.
ושהיו הצלחות עם זה וקליניקות התחילו כבר לעבוד עם זה, חברת התרופות לא אהבו את הרעיון הזה ושרפו בעצם את כל המעבדה שלו ואת הספרים שלו והרגו גם אותו, והוא לצערי לא הראשון ולא האחרון שפשוט משתיקים שיש משהו שמרפא, או אנרגיה אפרופו טסלה. ויש גם סרט קולנוע על דוקטור וילהלם רייך, אפשר ביוטיוב לראות. ואז קרל ולץ, פיזיקאי מארצות הברית, המשיך לפתח את האקומולטור אורגון וקרא לזה אורגונייט. היה לי את הזכות ללמוד אצלו, ומה שאתם פה רואים, בגלל האור לא רואים את זה כל כך טוב, אבל יש לי חבר שמצלם מעולה, תודה, שמצלם הילות, ונתתי לו רק את הטכנולוגיה של האורגונייט. זה פה הטכנולוגיה, זה הטכנולוגיה, אני אסביר רגע מה זה. זה חומר אורגני, לא אורגני, מתכתי, לא מתכתי, ומוליך ולא מוליך. אני משתמשת בטכנולוגיה עם זהב, כסף, טיטניום, פליס, נחושת, אבקת קוורץ, שבעצם אבקת קוורץ זה העברת אינפורמציה. כל מכשיר או כל קומפיוטר שמכיל את האינפורמציה זה קוורץ, והוא יודע לשדר את זה. בגלל זה אני, כל תכשיט שיוצא ממני אני מברכת, והאורגונייט פשוט, אני מתינה את האורגונייט עם ברכה ביחד עם הבן אדם, והאורגונייט שואף את הברכה פנימה ועם הזמן שולח אותו כל הזמן החוצה, אפרופו קוורץ. וזה היה צילום הילה, וכשאני הגעתי לזה היו רק את הרום הרמונייזר, ואני מאוד אהבתי תכשיטים ואמרתי אנחנו יוצאים החוצה, בכל מקום יש את הקרינה, והפכתי את הטכנולוגיה הזו לתכשיט. ככה נראה התכשיט, זה הקדימה וזה האחורה, ואפשר ללמוד, אפשר למדוד גם כן את האנרגיית האורגון, לאן היא מגיעה. אני לא יודעת אם אתם מכירים את דוקטור נדבוטו. דוקטור נדבוטו מדבר שיעור שלם על האנרגיות האורגון, ויש לו גם כן מכשיר שמודד את האנרגיות החיים. אז אני מדדתי כמה תכשיטים שאני יודעת כמה טכנולוגיה יש בפנים, והיום אני יודעת לדוגמה בגודל הזה, זה משהו כמו 3 מטר לכל צד, למעלה, למטה, כמו בועה, כמו שראיתם קודם את צילום הילה, ככה התכשיט הזה שאני עונדת אותו, עוטף אותי בבועה, ומה שהוא בעצם עושה, הוא לא מרפא. אני רוצה כל הזמן להזכיר, האורגונייט לא מרפא. זה גם לא היה נכון, כי מחלה יש לה סיבה, ואנחנו צריכים להבין מה היא רוצה להגיד לנו. אבל מה שכן, השדה המאוזן הזה, מאפשר לגוף ולנפש לרפא את עצמם. בגלל שאין הפרעה של הקרינה, כי הגוף יודע איך לרפא את עצמו, הוא שולח קודים אלקטרומגנטיים למערכת, צריך לסדר את זה ואת זה. עכשיו הקרינה זה פולסים אלקטרומגנטיים והיא נמצאת בכל מקום. היא בעצם קודעת את העברת אינפורמציה. וברגע שצמחים, אולי נעבור עליו, שצמחים זה גם ניסוי שעשיתי עם האורגונייט, וכל אחד יכול לעשות את זה עם האורגונייט. צמחים שהם בשדה מאוסן, הם יודעים איך לצמוח ואיך לגדול. פה לקחתי שרי צנונית, אותו כמות, פה שמתי אורגונייט מתחת, פה לא, הרחקתי את זה אחד מהשני, ואחרי 4 ימים זה היה התוצאה. בגלל שהם היו פשוט בשדה מוסן והם יכלו
לגדול ולצמוח כמו שהם יודעים. הכרתי גם כן, יש לי חנות בפרדס חנה, ולפני שבועיים הגיע אליי איש שהוא מגדל, יש לו שדות גדולות והוא מגדל ירקות, הכל עם האנרגיות האורגון, וזה מדהים, כאילו קולרבי של 1.3 קילו, אני יכולה להראות לכם, ושפותחים את הקולרבי, הוא כמו קולרבי צעיר. דברים מדהימים, על צמחים רואים את זה מאוד. ומה שעשיתי פה גם כן, האורגונייט הוא מחיה את המים. פה לקחתי תפנית של קוביות קרח, מילאתי עם מים, שמתי את זה בפריזר, למעלה שמתי אורגונייט, ומחרת שפתחתי את הפריזר, המים עלה לכיוון האורגונייט. עכשיו, דוקטור וילהלם רייך קרא לאנרגיה הזו אנרגיות האורגון, because it's organizing the structural information, שמים על יד האנרגיה הזו הוא מחזיר את החינוניות שלו, ובדקנו את המים, והמים היו לו קריסטלים מדהימים של ריפוי. זה הלקוחות שלי שעשו אותו ניסוי עם כוס, ורואים איזה וורטקס האורגונייט מייצר בתוך המים. אפשר עוד... אוקיי, תודה. אני לא ידעתי, רציתי רק על קצה המסלק להסביר לכם מה זה האנרגיות האורגון. אתם יכולים גם כן בגוגל, או יש לי בחוץ קלף שאפשר לסרוק את ה-IQ, QR, ושם מישהו ראיין אותי ואני מסבירה ממש לפרטי פרטים ממה זה עשוי, איך זה עובד על הגוף הפיזי, איך על הנפשי, ממה זה עשוי. ומה שאני רוצה עוד להגיד, אנרגיות האורגון מעצים ומחזק בעצם כל סמל גיאומטרי או קריסטל, וגם פה יש את ההבדל. ואני תמיד אומרת לאנשים, הגוף בוחר אנחנו בוחרים, או האורגונייט בוחר אותנו, וזה מדהים שמה שאנחנו בוחרים זה בדיוק מה שמתאים לנו. ויש פה שתי דברים כאלו, גם את הערך של הקריסטל או הסמל הגיאומטרי, וגם את התדר של האורגון. אז תודה רבה, ומי שזה מעניין, יש לי קלף שאפשר לסרוק את הקוד, ויש לי כמה דוגמאות בחוץ, ושיהיה לכם ערב נעים ותהנו. בואו נעשה איזשהו משהו לפני שנתחיל את הטריק. דוד, אני רוצה לעשות איתכם משהו ביחד, ילדים וגדולים, כולנו ילדים, סבבה? זה מתייחס לכל הילדים, כל הילדים אליי, אבל אנחנו כן נעשה עכשיו איזושהי הפעלה כולנו ביחד, ככה תוך כדי תנועה. אני לא מתכוננת לדברים האלה, אז בואו נראה לאן זה הולך. כל אחד מכם יש לו חתימה קולית ייחודית, גם הקטנצ'יק שמשמיע את עצמו עכשיו הוא חמודי, הכל טוב, זה מה שהוא אמור לעשות. אגב, עד גיל 3 לערך, זה גם לא בטוח. אולי בגיל 13 זה מפסיק מניסיון, וגם לא בטוח. עושים את זה טוב, זה רק הולך ומתגבר. יש מנעד בגיל 13, הכל מתחלף, הכל נהיה עקום, גודלת, אוזן, רגל קצרה, רגל ארוכה, משהו יורד, משהו לא יורד עד הסוף, הכל כזה ביניים. אז עד גיל 13 יש לכם עוד הרבה שנים, תהנו מזה. אם כמו לעודד, אמא ל6, עברתי את כל הקשת. כן, אוקיי, אנחנו נעשה תדר, אני אומר משהו ואתם תאמרו אחריי. כולם לשים לב היטב היטב, כי מה שיורד כאן זאת שכבה מאוד מאוד נעימה של צבעי טורקיז, כחול, תכלת, ירקרק, זוהר, ככיפת הגנה. אנחנו כמו מסועה לקראת הבאות,
ואני ממש נוגעת בקצה המזלג כי באנו ליהנות. כמה זמן לא עשינו את זה. באנו ליהנות, וכאן אני אומר תדר מסוים בעברה מסוימת ותגידו איתי. מדהימים, שדרגתם את המערכת, כי בזמן שעשינו את זה אתם הרגשתם מקצוצים נעימים בתדרים של הנשמה שלכם. אולי אתם לא מבינים הכל, אבל אתם מבינים הכל, אתם יודעים הכל, את השפה של הנשמה אתם מבינים. רוצה לשתף אתכם במשהו מאוד אישי. לפני שירדתי לעולם הזה, אני זוכרת הרבה גופים, אני זוכרת הרבה גלגולים, ובאתי לבקר את אבא שלי. באתי לבקר אותו לפני שהוא פגש את אמא שלי, ושרתי לו כדי שהוא יזכור שזאת החתימה האנרגטית שהוא צריך לפגוש, כדי שאני אגיע בדיוק אליהם. ואני זוכרת שבאתי אליו, אני מאוד דומה לאמא שלי, אבל זה שונה, ואמרתי כשאני אגדל, ואיכשהו אתה רצית לבוא לכאן, אני לא אמרתי לך, הנשמה שלך קרא לך לבוא, אני אוהבת אותך כל כך אבא. אז התדר שהביא אותך למצוא את אמא ולהביא אותי לעולם, אני אגיד לך אותו עכשיו. כל אחד מכם שירגיש נשמה לפני שהיא יורדת לעולם, היא שרה להורים שלה, היא בוחרת אותם. זה מאוד מרגש אותי. כל הילדים שלי בחרו בי, הם זכרו את זה. הם אמרו לי, לפני שירדתי לתוך הבטן שלך, התחילו לריב שם במעברים, אבל אני ניצחתי. זה הילדים שלי. הגענו לכאן, בחרנו את ההורים שלנו. תודה לכל ההורים שלנו שהביאו אותנו לכאן, לעולם הזה, בגוף הזה, כדי לעזור לאנושות להיות טובים יותר. ואני אוהבת אתכם, ועכשיו אנחנו נתחיל. זה תדר מאוד ייחודי למוריה שמשלימה את התדרים של הנשמה ב3, 6 ו9. זה המספרים הסודיים, וכאן אני מוסיפה את המימד ממנו אני מגיעה, שזה 12, זה ה-12 החסר. מתוך התדרים של הנשמה, להפעיל אורות, להפעיל טוב. בואו נהיה טובים אחד לשני, ומעל הכל אנחנו נהיה טובים לנו גם. בואו נתחיל, תתכנסו פנימה.
תכנסו בפנים ותרגישו את הלב בתוך הגוף הפיזי שמרגיש הכל, את כל התדרים, את כל החוויות, עובר מסעות לא פשוטים, כמה כפות מימין, משמאל, כל מיני אתגרים. אנחנו שלם, השלם הזה הוא לא חצוי. אני בשביל זה נשארת גם במיקרופון הזה, כמו כל הדובר לפני השינה, שזורק את השם שלי והולך. ואז אני נותנת קפיצה, ואז הלך הלילה, אבל לא נתפזר. אני לא באתי להרצות לכם שום דבר היום. הזמנתי אתכם לתוך ליבי לחוות את הלב, לא רק שלי, שלכם. שכחנו איך זה להיות נשמה. אנחנו יותר מדי זמן בגוף אנושי רצים אחרי פרנסה, אחרי כל כך הרבה אתגרים, בריאות, או הילדים של ההוא, והשכנה של הזה, והקולגה של העבודה. ופה אנחנו לא רק הורים בחצי משרה, זה כיף זה. אוהבים אותם רק ברביעי, בחמישי, ופעם בשבועיים, בשישי, שבת. זה הבנפיט. אוהבים אותם כל הזמן, אבל יותר בחלקים אחרים. אני אשמח להזמין לכאן נשמה מאוד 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 ייחודית. הוא הגיע מחול, קוראים לו מאור, קסם מהלך, מתרגשת כל הזמן, שהוא כמוני, אני תלמידה נצחית, כל הזמן תלמידה של החיים. מאור, תקבלו את מאור, באמת, מחול, מקפריסין. איזו התרגשות. אז כשאורליה התקשרה והזמינה אותי לכנס, אמרתי, אני לא יכול, אני שבועיים לפני בישראל. ואז היא אמרה לי, אבל אני רואה אותך על הבמה, תעשה עם זה מה שאתה חושב. ואיך שהיא אמרה לי את זה, ראיתי גם את עצמי על הבמה. ואני לא מתווכח. אז, מה אני בעצם הולך להביא לפה, או לספר? אני בסך הכל רוצה לספר מהמקום היותר רוחני, את כל המסע מעבר שלי לקפריסין. כי זה אחרי הרבה שנים של עיסוק בעולמות הרוח, התקשור, האינטואיציה, החיבור, הידע, ההדרכות, החיבור הפנימי,
הביא אותי בדרכים מאוד מיוחדות לעבוד בקפריסין, ובעצם הזמינו אותי כמנחה תוכן אורח באוגוסט לפני 2 ומשהו, ואז הבעלים יוני כהנא מאוד התרגש, מאוד התלהב מהתגובות שהיו אליי, אמר לי אני רוצה שתגיע ותנהל את תחום התוכן והטיפול ותהיה המנחה הראשי של המקום. ואז אמרתי לו, אבל רגע, אני לא רק מנחה סדנאות, אני פסיכותרפיסט, אני מטפל אנרגטי, איך אני מביא את כל הדברים האלה לתוך המעבר הזה? אני לא יכול לוותר על רבדים כל כך עמוקים בי. ואז נטו ברמה אינטואיטיבית החלטנו שאני אקים את התחום הטיפולי ביער הסודי. אז לא באמת ידענו מה אנחנו אומרים או מרגישים, זה היה נטו אינטואיציה או חיבור מאוד גבוה לשליחות של אותו רגע, ואז חתמנו חוזה ל8/10 ההוא, חודש מראש, והגעתי בטיסה יחידה שיצאה כי השמיים היו סגורים, וכשהגעתי הבנו מה הרגשנו והבנו מה אני צריך לעשות שם. אז בעצם לקחתי את כל הרוח שנים רבות, וזה מעין הייתה משאלה שלי להביא את זה לקרקע. היקום אמר לי אתה מוכן? בוא, זה הזמן שלך. ומתוך החיבור העוצמתי שהיה בינינו ממש מגנתנו אנשים איכותיים יוצאי דופן. הגענו למומחי טראומה בינלאומיים והקמנו פרויקט בסדר גודל שהגיעו כתבים מהארץ בכמויות אבל גם מהעולם, וזה יצא עד ובאז, אבל בעיקר הביא ריפוי באמת יוצא דופן. ראינו איך ב5 ימים ממש נקטעים תסמינים פוסט טראומטיים, כמה הטענה וריפוי אנחנו מביאים. וואי, אני ממש מתרגש. תבינו שאני מנחה 2 ביום, אבל פה זה חדש. זה כאילו לחזור למקומות, לצאת מאזור הנוחות. טוב, אז כל היופי שהזמינו אותי להרבה כנסים בתחום, אבל כאן אני יכול להביא עוד יותר את הפן הרוחני שליווה את כל הדבר הזה, ומעבר לחתימה הזאת שהתממשה לריפוי, 3 מחזורים ראשונים היו בה התרומה של יוני כהנא הבעלים. ואנחנו עבדנו 20 שעות ביום תחת שדה טראומה, עומסים מטורפים, מקימים הכל תוך כדי תנועה, אבל אז צריך להמשיך להביא ריפוי, יש עוד יותר מ1,000 ואין תקציבים, ואנשים באים רוצים לתרום לנו, אבל אנחנו לא מצליחים אפילו לעצור ולקחת, אין, אנחנו עמוסים. ואז הגיעה איזו הצעה מאיזה ארגון לתרום לנו איזה סכום נחמד, אבל כשאני שמעתי את זה כל הגוף שלי קפא, כל המערכת אמרה לא, אסור שהם יגיעו. עכשיו אני לא יודע להסביר כי זה הרבה מעבר להסבר, מעבר להיגיון, אבל התחלתי להתאמת על זה עם יוני, הוא אומר אין ברירה אנחנו חייבים, אני אומר לו בשום פנים באופן, וזה הגיע לרמה של אם זה ככה אני בחוץ. קיבלנו תרומה לקחת את כל המחזור, 50 משתתפים היו באותו מחזור, הוצאנו אותם לסקיפרים בים, תרמו לנו הכל בחינם, והם לא הבינו למה אני לא מגיע. אמרתי להם לא, אני חייב להישאר פה, אני לא יכול לבוא איתכם, כי בעצם מה שאני הבנתי שאני חייב לסדר את המפה ברמה האנרגטית. אמרתי אני ניתן להם ללכת, אני אתחבר ואני אעשה את מה שאני יודע לעשות שנים. עשיתי את מה שעשיתי, שהיום בעקבות הלימודים אני יודע שעברתי לגלי תטא, ואז התחלתי לייצר שם ועברתי בין המימדים, אבל בשורה התחתונה התחברתי מאוד עמוק, עטפתי את אותו ארגון מסיבות כאלה ואחרות, אני לא יכול לפרט. הבנתי שהם ממש לא טובים לנו, וממש התחלתי להרחיק אותם מהשדה, ממש התחלתי להרחיק, והרגשתי שזה עובד, הרגשתי ככל שאני נושם מתחבר, אני גם לא רק הרגשתי, ראיתי איך הם יוצאים מהתמונה, יוצאים מהשדה. התרגשתי, אמרתי יופי, זה עבד, אבל אז עלתה השאלה, יש עוד לפחות 1,000 שמחכים לריפוי, זה דורש 1,000,000 יורו, איך נמשיך? ואז באותה נשימה התחלתי לעלות גבוה, התחלתי למשוך, להתחבר לאור עליון טהור, ודרך תפילה התחלתי לבקש את התורם ענקי הטהור, זה שבא באמת להביא ריפוי, ולא עם כל התנאים הלא ברורים, הלא נקיים, שאני חוויתי אותם מאותה תקשורת עם הארגון הקודם. 2 לאחר מכן הם חוזרים מהסקיפרים, יוני נכנס עצבני למשרד, אני לא ממשיך איתם. אמרתי לו, מה קרה? לא, ואני מתרגש, יופי. וקיבלתי איזה מספר טלפון של איזה תורם פוטנציאלי. אמרתי לו, נו,
כמובן שאני קיבלתי זרמים בכל הגוף. אמרתי לו, אתה מתקשר אליו עכשיו? הוא אומר, לא, אני לא יודע. עכשיו הוא התקשר אליו, איך שהבן אדם אמר הלו, כל הגוף שלי בזרמים, לא יכולתי לתפקד, התחלתי לראות ואמרתי לו, זה הוא יביא את ה1,000,000 יורו. כי גם בתפילה אמרתי, אנחנו לא יכולים לאסוף מכל כך הרבה אנשים, אני רוצה אדם אחד. והיה שם מומנט עוצמתי של חיבור, של הגשמה, כן? וזה היה מרגש ברמות שקשה לי להסביר, ואכן, למרות שהיו אתגרים, עד שהוא הסכים ממש לעשות את זה. אם אתם מכירים אולי זה ארגון ישראייד, שהם ארגון בינלאומי שעוסק באסונות טבע, וזה פרויקט ראשון שהוא עשה למען ישראל, ובטח בצורה כזאת, כי הם הגיעו פעם אחת רק לראות, הם אמרו תקשיבו, אנחנו כל הזמן מרימים מאפס פרויקטים, אבל הפרויקט הזה מושלם, קחו את הכסף, תמשיכו, וככה הבאנו ריפוי לקרוב ל1,100 שורדים, ובעצם מאז ועד היום אנחנו מתעסקים עם הורים שכולים, עם שווים ועוד, אוקיי? מה שאני רוצה להמחיש פה, שהאיכויות החזקות שהיו לי כל החיים זה החיבור שלי לרוח ולאנרגיה. אבל בעצם שהייתה הקריאה, הבנתי שהמיכל שאני מייצר, הוא נוגע גם בעולמות יותר קונבנציונליים. כן, אני פסיכותרפיסט, אני מטפל טיפולים ארוכי טווח גם, אבל זה תמיד היה משולב ברוח, ודרך האנרגיה והחיבור לרוח הצלחנו לעשות קסמים, כן? כי זה לא משנה באיזה רובד זה, בין אם זה ריפוי מנטלי, רגשי, רוחני, אנרגטי, פיזי. הרוח תמיד הייתה שם והיא תמיד המקור, ולפני כל תהליך, סדנה, כי אני היום עוסק בעיקר בהנגשה, כאן אני מרגיש קהל כזה בתדרים יותר גבוהים, פתוחים, אבל הרבה מאוד מהקהל שמגיע אלינו, אתם יודעים, בשלבים שונים בדרך. ואני חושב שזאת איכות מאוד מאוד חשובה. היכולת שלנו לא קשור למרצה מטפל, ממש לא. היכולת שלנו להביא את החיבורים שלנו למימדים, להבנות, לתובנות גבוהות, לאדם שנמצא מולנו בדיוק בגובה שהוא יכול להכיל. וזה העיסוק שלי. איך אני נכנס לחדר, מרגיש את האנרגיה, ומתחיל להנגיש אותה דרכי. אוקיי? וזה תמיד מרגש. זה לא משנה אם איזה קהל, שנים עבדתי עם רוחניים, אז זה עוד גבוה, עוד למעלה, עוד מימד. אבל גם לעבוד עם, צריך העניין, אנשים בני 70, 80, שהדברים שאנחנו גדלים עליהם שנים, פתאום מדליקים להם ניצוץ בעין, פתאום משהו מתעורר בנשמה, באנרגיה. זה כל כך מרגש, וזאת זכות אדירה עבורי להיות במקום כזה שבאמת מגיעים אליי 500 איש חדשים כל שבוע. זה אינטנסיבי, אבל זאת שליחות. וכשאנחנו מחוברים, אנחנו רק צריכים להסכים, להגיד כן. אנחנו לא יודעים איך זה יגיע. כי כשיוני הציע לי, הייתה לי קליניקה מלאה, סדנאות עובדות, אמרתי, שוגע, לעזוב מדינה, מה הוא רוצה? אבל אז התחילו החלומות, והמסרים, והתקשורים, ועד שממש נאמר לי, עצור, אתה נוסע. כזה, טוב, אני לא מתווכח, אני נוסע. זהו, אפרופו חיבור ללב ולהעביר את זה הלאה, תכננתי להגיד דברים אחרים שאין לי מושג מה הם. תשחרר, כן. עכשיו את מזכירה לי, אמרת קצת לחבר לילדי האורות, נכון? אם אני רוצה, אז טיפה קצת חיבור לילדי האורות, כי אני הרגשתי תמיד ילד מיוחד, כמו נראה לי הרבה מכם. כל הזמן הסתכלתי, זה היה נראה לי מוזר, מה הם לא רואים? מה זה משחק הזה? למה כולם משקרים? אז עכשיו במהלך המסע שלי יצא לי להירדם להתעורר, כי מתוך הערנות זה חוויה לא פשוטה, נכון? אנחנו קולטים, אנחנו רואים גם הרבה דברים שהם לא נעימים, אבל בעיקר נראה לי צורך מאוד בסיסי של בן האדם, זה להיות אהוב, להיות אולי אפילו דומה בהרבה פעמים. אז כל פעם התעוררתי, היו פערים, חזרתי. אבל היום אני יודע לשמור כמה שיותר, תמיד יש לי מה ללמוד, על רגעים יותר ויותר ערים של התודעה, על חיבורים, וכשאני יורד להנגשה, אני לא מוותר על החיבור. אני מתוך החיבור
יורד להנגשה ולגובה העיניים של האדם מולי ולמה שהוא יכול להכיל באותם הרגעים. Okay? אז כן, גם לא ידעתי שילדי האורות יש להם לפעמים נטייה למשקל יתר או לנטיות מיניות, ואמרתי וואלה, כי אני הייתי 110 קילו וגם חקרתי את כל הנטיות המיניות וכל זה, ואני חושב שזה מהצורך שלנו, מתוך העוצמה שאנחנו חווים, ואולי לפעמים גם פניתי להתמכרויות כאלה ואחרות כדי לנסות להתמודד עם כל העוצמה, אבל הכל בסופו של דבר זה מסע הכשרה. הכל הכשיר אותי, ובזכות כל הקצוות שהייתי, והייתי בקצוות בחיים, למדתי, צמחתי, אספתי, בניתי על מנת להפיץ כמה שיותר אור. ואני חושב שכל מי שפה הוא סוג נשמה כזה, וזה יכול להיות בקטן, נכון? זה לא חייב להיות בגדול. זה מבט בעיניים, זה חיוך, זה מילה טובה, זה לראות באמת מי שעומד מולך, בלי השכבות. אז אני אגיד תודה רבה לכם, היה לי זכות אדירה, ותודה, תודה. זה הכל בשבילי, וכל ילד שלי הוא הכל, וההורים שלי, זה שנמצא לידינו עובר ועבר כל כך הרבה דברים בחיים, שלהגיד עזוב, שלי יותר גרוע, זה יהיה קצת מתיימר, לא? כל אחד עובר על פי התדר שלו את כל האתגרים בצורה כל כך מסיבית. הילדים שלי חווים איזושהי אלימות חברתית. הם חוזרים הביתה, הם כמו דג זהב. איך היה? מדהים. אוקיי, רגע לפני הוא עבר לינץ', אוקיי, נוראי. אבל עדיין הם ילדים, ילדי האורות, באו כבר מוכנים. כולכם ילדי אורות. הכאיבו לכם, פגעו בכם, לא נורא, לא נורא. הכל טוב. זה היה לפני 10 שניות, כמו שאמרתי, דג זהב. אוקיי, הכאיב, כאב, בכינו. נקסט, עוברים הלאה. אנחנו לא סוחבים משקעים, וזה מה שמאפשר לנו להניע את האנרגיה מהר, כאנרגיה חדשה. מי יכול לעשות את זה? אם לא אתם. איזה קסם זה. כל האנשים שאתם מכירים, שהם תקועים בעבר, וכל הזמן שוחים בכאב של העבר, ומי עשה מה למי ולמה, ואיך להחזיר לו ולהחזיר להיא, וכל הזמן כועסים, וכל הזמן עצובים. אנחנו דג זהב, אוקיי? תהיו דג זהב. 10 שניות, זהו, לא יותר, ותעברו הלאה, כי נכנס תדר חדש שמניע את האנרגיה למשהו חדש. אנחנו בסיום זמנים, אמרתי את זה כבר כמה פעמים, זה אומר שמשהו חדש מגיע, והמשהו החדש הזה כבר כאן. האם אתם יודעים מהי אטלנטיס? מי שלא יודע, מי שיודע שירים יד, זה יהיה הרבה יותר קל. הרבה, יופי. מה זה ספץ, מצטיינות בי כאן. בתקופות הקדומות אתם יודעים שאנחנו כבר עברנו הרבה גלגולים, בתצורות קודמות אנחנו חותמת אנרגיה שיכולה לעבור טרנספורמציה מאוד מהר. למשל, הגוף שלנו מקבל מכה או נפצע, הגוף יודע לבד לאחות את עצמו. מקרים הנדירים, כשיש מחלה מאוד ספציפית, הגוף לא מאחה את עצמו כל כך מהר כשיש משהו בדם, אז כל חתך לא מחלים. אבל ברגיל, תראו כמה אנחנו צריכים להגיד תודה. תודה שקמתי בבוקר ואני נושמת ואין לי אסתמה יותר. תודה שקמתי בבוקר ואין לי אלרגיה לגלוטן יותר. תודה שבכלל אני יכולה להזיז את הגפיים האלה ואת הרגליים. תודה לאנשים שבסביבה שלי שאוהבים אותי ללא תנאי ואני אוהבת אותם ללא תנאי. תודה עליכם, על כל יום ויום שאתם עוברים את האתגרים שלכם ואתם עוברים טרנספורמציה, להגביר, לא להנמיך. כי כל מה שקורה בחוץ עושה הכל כדי להנמיך את הווליום של הנשמה. איזה בס הזה. אתם כל כך הרבה יותר מזה. כל כך הרבה אור וטוב. נסעתי עד חול בשביל זה. בשביל לראות כל אחד ואחת ממכם. וזה גמר אותי. חזרתי בסערת רגשות מאוד מאוד חזקה מעבר לדברים שעברתי שם בפרנורמלים. הרגשתי שכל אחד ממכם הוא אני. וכל אחד ממני הוא אתם. אין בינינו הבדל, אין כאן מעמדות. אז אני עומדת כאן, ובאותו רגע אני גם עומדת שם. כל אחד ממכם מביא משהו ייחודי לעולם הזה. אל תבטלו את זה, אתם לא יכולים. יש לכם חותמת של אלוהים, איך אתם יכולים לעשות את זה? כל אחד עושה משהו חשוב ומיוחד, מהרגע שאתם פותחים את העיניים ועד שאתם סוגרים אותם.
לא לבטל את זה, זה לבטל את אלוהים. לא משנה אם אתם עובדים או לא עובדים, אם אתם מכניסים כסף או לא, אם אתם בזוגיות או לא, מה זה משנה? אפרופו זוגיות, הרבה מכם רוצים לחוות משהו שלם מבפנים, והרבה זוגות גם מחפשים את השלם הזה בתוכם. הנה הצלצול הדובר. איך אני אוהבת את זה. קורא לי בבית עם השפריצר. הנה. צ'ק, בסוף אני אקבל חשבון של תשלום. יש לנו פה ילדים חסר סבלנות, מתחילים לרקוד בכיסא. אז בואו ניתן להם. אני אשמח שאתם תרגישו, כי באיזשהו שלב אנחנו נעמוד ואנחנו נעשה את המנטרה ביחד. חשבתי לומר לכם את זה מראש, אבל אין צורך. כן, יש לי פה 2 אוטיסטים מהילדים שלי, אז תסלחו להם. זה מימד אחר, הם מזיזים פה משורה לשורה את האנרגיות. הם לא פספסו אף שורה אגב, כאילו אני רואה הכל מפה. זה. טוב. יש לנו כאן הפעלה בסיום, לקראת סיום הטרק אני אסמן לכם, ואנחנו נשיר ביחד. לא להתבייש לבטא את הכל, כי אתם מפעילים כאן חותמות שמתקנים את ה-DNA. אנחנו מים, אנחנו 70% מים. כשאנחנו מדברים, כשאנחנו שרים, כשאנחנו מרגישים, אנחנו מפעילים כאן מולקולות לא רק ארציות, אלא גם רוחניות. זה מה שאטלנטיס עשו עם הקריסטלים. מים, נכון? מים, לחץ, אדמה. כל הדבר הזה הוא קסם בעיניי, והילדים יאהבו את הוידאו הזה. יש לי הרגשה כזאת. אז בואו נתחיל. טוב, לפני שזה יתחיל, עד שזה יתחיל, זה מחולק ל2. החלק הראשון, אתם תרגישו את האנרגיה שלו. בחלק השני, אתם מוזמנים להצטרף איתי, למנטרה הזאתי, ואל תדאגו, אני אשים לכם את 528 בסוף או 432, אל תדאגו. אם תרצו, נשים לכם גם את הטרק הזה בסוף. תרגישו את התדרים האלה שהגיעו לכאן ותהנו, תרשו לעצמכם ליהנות. אני לא יודעת אם שמתם לב, יש המון הפרעות תדריות, כן? מהרגע שפתחנו את העיניים, אומייגאד, הנה את כאן, מדהימה, אני אוהבת אותך. פתאום קיבלתי כזה זץ לתמר רוש, מהממת, ואימא שלה המקסימה שהגיעה, תודה על זה, מארצות הברית, אגב. הנה, עכשיו זה עבד, הייתי צריכה לראות אותך. תראה? בחלק השני אתם תצטרפו איתי, בינתיים תרגישו.
תמר, אני ארים אותך פעם הבאה לבמה, זה יפתור הרבה דברים. אני הייתי מזמינה לפה משהו מאוד מאוד ייחודי, מישהו. קוראים לו לשם. לשם, זה הצחוק מקילומטרים. עדין, שקט, רגוע. לשם, מה שאנחנו הולכים לעשות כאן מאוד ריגש אותי. לשם הוא נשמה מאוד מאוד מיוחדת, ששמע את המוזיקה שלי לפני שהיא עברה טרנספורמציה. בוא. תכף אתה תרגיש. אני המשכתי את המסורת. כל ערב, מהרגע שהילדים נולדו, הייתי לוקחת גיטרה ומנגנת להם שיר שיעזור להם לעבור לעולם החלומות בצורה קלה ובטוחה. אתם יודעים, איזה ילד לא עובר סיוטים. קם עם צרחות ובכי, לפעמים עושה במיטה. הם רואים דברים, הם חווים דברים, דברים שהעולם לא יכול לראות, הם עדיין פעורים, הם חדשים בעולם. ואני אמרתי, אני אעשה מה שאבא שלי עשה איתי. אני אקח את הגיטרה, ואני אכתוב להם שיר שילווה אותם לעולם החלומות. וכל הילדים שלי, שיש פה 6, שילדתי, כן? שהם היו מתקרבלים אחד על השני, עם הרבה ריבים, אני חייבת לציין, זה אף פעם לא היה ערב שקט, מישהו היה רב עם מישהו, ומישהו תמיד היה בוכה, שזה בדרך כלל כולם, עד שהם מתמקמים, אל תלשיני. מסכן, הוא יושב שם, לא מבין למה את יורדת עליו. חכי ללילה. ככה או ככה זה קורה. כן, כל לילה זה, הנה זה מתחיל. אז אני הייתי מנגנת להם שיר מאוד ספציפי, ואז לשם, הבחור המקסים הזה, נשמה טהורה, בא אליי בהפתעה מוחלטת, הקליט את השיר הזה ושלח לי, ואני בכיתי כי הוא הביא לי את הילד שבו לתוך השיר הזה, הילד שבו אמא שרה לילד שלה לפני השינה ועוטפת אותו באהבה אינסופית לתוך, לא רק לתוך עולם החלומות, לתוך עולם החיים. כך ילד שלי, אתה עטוף, אמא שומרת עליך, אמא תמיד אוהבת אותך, לא משנה מה אתה עושה, כמה צרות אתה עושה לי, אני תמיד אוהב אותך, אפילו שאתה היפראקטיבי, והפכת לי את הבית אחרי שניקיתי אותו, ותלשת לי חצי מהשערות של הראש רק את האוטיסט. סולחת. דג זהב. אוקיי, אז בחלק הזה לשם ריגש אותי מאוד, ואז הצעתי לו לעשות את השיר ביחד. לשם ינגן, יש לו קול מדהים, מותר לך להתרגש, אני מתרגשת, אף פעם לא עשיתי את זה ככה. את השיר שהכי מרגש אותי, שעשיתי לילדים, שמרתי עליו נקי, לא לקחתי אותו לאולפן, לא עשיתי איתו כלום, שמרתי אותו ככה. ומי כמוך יכול להגיש אותו בצורה הטהורה ביותר. תודה לך, אני אוהבת אותך. אז תקבלו אותו. שלום, תודה רבה. אתה יכול לעשות את זה. כולם פה נשמות מהבית. כן, אני ממש מתרגש. זה לא פשוט לי המעבר הזה מהצד הזה לצד הזה. אתה רואה, אבל הנה, עשית את זה. כן. אני אסתובב אליך, כי אני רוצה להסתכל עליך, אם זה בסדר. כן. קוראים לזה השמיים פתוחים. כאן עולים מרחף לאור
בתוכך של הנשמה מאירה והכל זוהר ומבט שומר אתה כאן תמיד כאן אתה כאן תמיד כאן אתה כאן תמיד כאן. זה לשם שעשה את השיר של הילדים שלי. תודה על זה. בחרת דווקא אותו, שזה מדהים. וילדים שלי, אתם זוכרים את זה טוב, ווואו, זה עשה פה שקט מההשתוללויות. התדר של למוריה מביא איתו שמחה מאוד גדולה, מפליא, נכון? מעבר להתרגשות ורגש שעולה ומתעצם, אתם מקבלים מתנות של שמחה. כמה זה חסר לנו בחיים. אז בואו נביא את זה.
אל תשב. זה תמיד עובד. דבר ראשון, להגיד לך שאת נראית מדהים. חיים. לא יודע אם מישהו אמר, אמרתם לה? אני הראשון. 10 נקודות. ילדים בבית, מה אנחנו עושים עכשיו? כן, טרפת ב5:45 בבוקר. כל בוקר. ותראה, כולם פה, הם חברו הורות בצורה מסוימת. יש פה הורים, יש פה ילדים, יש פה ילדים שעדיין נשארו ילדים, כמונו למשל. שמים מוזיקה ושוכחים שאנחנו בני 40 פלוס. מתחילים לרקוד. ואז גנדי מוצא אותי בתנוחה של סוס. איכשהו, על השטיח. ואני רוקד כמו קונסטרוקציה של עץ. כן, מזיז. בעדינות מצד לצד, ואנחנו... היא סך הכל כבר בני 40, אני יכול למתוח משהו. תמתח, זה בריא. עשינו מתיחות? כן. איך זה נראה כשאנחנו מדברים בלי לדבר? וואי, זה לא ייגמר. זה לא ייגמר. ב3.5 שנים האחרונות אנחנו כל יום ביחד, 24/7. וזה לא דועך, זה רק מתגבר. פעם רציתי להיות איתך כל שעה, היום כל דקה, כל שנייה. זה נכון, זה מחמיר. זה מחמיר. אין. לפעמים אנחנו מנקים את הילדים מהשטח. אין לזה תרופה. היום שמת חליפה, החיים שלי, זה מאוד יפה לך. זה החליפה של האירועים שלי. אני אמרתי. יש לי אחת כזאת. מזל שלא שמת עניבה. זהו שמלה. כן. זה ברמה המנטלית כמה רמות מעל אתה עולה. עניבה ישר הייתי שולחת אותך לממשלה. פעם היו את הדברים האלה, ב-1700. את הוולן. היא מצנפת ביחד עם ה... זה טוב, זה אומר שאתה יכול להתעופף או לקנח מתי שבא לך. אני אוהב את החוויה של החיים איתך. גם אני. ואני אוהב לעמוד פה איתך, לאדונה. אין לנו פואנטה בעמידה הזאת. אין. זה קורה גם ביום. זה נראה. זה נראה ככה. כן. לפעמים אני קולט את אורליה עומדת ליד מתדלק של רכבים, והיא יודעת, אני יודע שהיא אמורה לעשות משהו, היא יודעת שהיא אמורה לעשות משהו, אבל שום דבר לא קורה שם. ופתאום היא עלתה לערוץ אחר. אני נשארתי בערוץ 3 והיא הייתה ב... זה יכול לקרות בכל מקום, בצורה... אף אחד לא אומר לכם לפני זה שזה הולך לקרות. חיים שלי, הכל בסדר, אני שכחתי מה צריך לעשות. מכניסים את זה לתוך הפייה. ואז אני בואה. איזה פייה? איזה פייה? אל תלחיץ. זה שנים, אבל יש רגעים. טוב, אני הייתי בכל התהליך של ההפקה שלהם, אז... כן. יש לאורליה דרך מאוד מעניינת להכין את הטרקים האלה. היא נכנסת לסטודיו, ואחרי 3 דקות, אחרי 3 שעות הטרק מוכן. כל אחד מהם זה עבודה של 3 שעות. לא צריך יותר זה, וגם ככה לא אנחנו, זה החבר'ה למעלה מזרימים את המידע. תשאירי, אל תדאגי, הכל יהיה בסדר. ואז המפיק אומר, תביא לי רפרנס. גנדי צוחק, אין רפרנס. אין דבר כזה רפרנס. מה, אני אקרא לישות עכשיו שתבוא, תיתן לו רפרנס? אז היא מתחילה לשיר, ואז הוא מתחיל לבנות סוג של את האקורדים ואת התווים סביבה. כן, ככה זה נגמר. אין רפרנס. טוב, בגדול אנחנו יכולים פשוט להמשיך לעמוד ולדבר. אני רק אומרת... צריכה לעצור אותי מתישהו. זה לא יקרה. תמיד יש לי מה להגיד. תמיד יש לך מה להגיד. גם בלילה, רגע לפני שאני נרדמת. שומעת? שומעת? חשבתי על איזה קונספט, 3 וריאציות ו3 פרספקטיבות. תרשום את זה, דבר איתי בבוקר. כעבור 5 חודשים עובר בוקר. כן. שכחתי, צריך להזכיר לי את המימד הזה. כן, אבל גנדי הוא מחזיר אותי לקרקע ואני מעיפה אותו איפשהו למעלה. ואז לפעמים אנחנו שוכחים שיש מילים ביניהם. אנחנו יכולים לשבת שעות. עד מול השני. בלי לדבר. לא מוצאים מילה. אתה יודע, מוכר. הרבה יועצי נישואים היו מתים לדעת איך זה עובד. הם היו יודעים שפשוט צריך לסתום את הפה. סתום את הפה, כן. זו הדרך שזה, פשוט אל תבוא אחד עם השני. תשבו, תסתכלו, כן. כן, תראו, זה עובד. יפה היום. היי, כן. תתחיל איתי כל היום, רק שתדעו. תקריא על כולה. כל היום מתחיל איתי. בכל הרבדים, בכל החלקים. כן.
ואז יושבים בשקט. זה מתכון לניסויים טובים, אגב. זה פועל, זה עובד. לא רק שאחד שותק, אלא ששניים שותקים. תוכלי לדבר על זה, כן. בדרך כלל לא עובד חד כיוון. זה חלק מהסודות שהתספר לכם בסמינר זוגיות. כן, אתם תהנו ב-11 לראשון. שר"פ. כן, זה בדרך כלל אחת נובחת. אני אמרתי, אחת תהיה בשקט, והוא מסכן, יושב בשקט. או הפוך. פה שנינו יושבים בשקט. נכון. אתה מבין כמה זה חשוב? ככה זה מאזן את זה. כן, וזה לא תקף לגבי הילדים, זה פשוט לא תפס בהם. לא, באסה הזה? הם לא קיבלו את ההשראה לא הזאת בשום יודעים מה צורה. זה. אמא עכשיו שרה על הבמה. מה מעניין? יש לי משהו להגיד לך עכשיו. מה אכפת לי מה את עושה? מה אכפת לנו שיש פה עוד אנשים? כן, יש פה אנשים, מה אכפת להם? הם גם ככה... לא אימא שלהם. הם עד 5, כן. את אימא שלי, לא שלהם. אני עומדת פה עכשיו, עושה לך נפנופים, מדברת איתי על מה היה בבית ספר. זה הקטע שבו הם לא מקשיבים. אין להם שם וזה כלום. זה גם עכשיו. תפסו את הברכיים של ברברה. אגב, הם עושים את זה מאז שהם תינוקות, על הברכיים של ברברה ועל הברכיים של ספיר. הם בני 8.5 עכשיו, לא השתנה כלום. מה ששאלתם אם הילד יגדל וזה יעבור, אז לא. הוא יושב על הברכיים שלכם גם בגיל 13. זה לא עובר. לא יושבים על הברכיים שלך? אף אחד מהם, גם לא הבנות שלי יושבות על הברכיים. לא. אז עכשיו יש לי את התאומים ואת שלך. יש לך ברך פנויה, למה שניים לקחו ברך? שניים לוקחים צלע. כן, אנחנו עטופים. עטופים באהבה וילדים. שתיקה. הם עושים את זה בשבילנו. זה נכון, אנחנו לא צריכים לדבר. אין צורך. לא נעשה. למה? גם ככה הכל תלמדנו. כאילו, חבל על כל מילה. זה דוד. תודה דוד. 432 או 528. אני אוהב אותך. אנחנו נמשיך את השתיקה הזאת אחר כך גם בבית. אני חוזר לסתום את הפה כן. 528. מתעלים מעל כל ההפרעות היום, יש הפרעות תדריות מאוד חזקות, אתם יודעים את זה. אנחנו מתקנים את זה עכשיו, מתקנים, הכל שלם, הכל טוב. כל אחד מכם הוא עולם מלא.
אני לא משתמשת בטלפון בדרך כלל, כי הילדים עושים את זה לבד. לב שלכם דופק חסר.
לחוות את כל זה. אתם מדהימים, תודה לכם. משוחררים. לפני שאלה תולשים לי את כל מה שנשאר מהגוף הזה. אז כן, סיימנו. את רוצה להגיד משהו לאנשים? זאת רוני. הנה עוד אחד. אם שאלתם את עצמכם איפה שאר הילדים. זה הקוד. תודה שבאתם. מדהימים. מעריכה כל אחד ואחת, נסיעה טובה. אתה רוצה להגיד להם שלום? זה אור שהחליט להיוולד ביום הולדת שלי ופטר אותי מכל זה. אני אור. הנה הסיום שלכם. שאלתם את עצמכם. זה המנטרה שלכם החדשה. אתם אור. אוהבת אתכם מאוד. אנחנו זזים לחיים שלנו.